מכבי פתח תקווה עירכה את רמת השרון, קרב קצוות, והחבר'ה התחילו למטה, עלו למעלה וקבלו את משרקי, מה הוא עושה, פריצה נהדרת על האגף, איבוד כדור שם, וכאן פנדל לזכותה של מכבי פתח תקווה, ממש עם תחילת המשחק. רן מאיר בדקה השביעית אל הרשת, שעה מספר 8 שלו העונה. וכושר סי, כושר סי. אבל גולת הכותרת היה המהלך הזה, קבלו וואו. את אירן חזן, עובר אחד בין הרגליים, עובר שניים בין הרגליים, ובועט פנימה אל הרשת, גול גדול של אירן חזן, שחקן נהדר. כולם מחזיקים את הראש ככה, אתה יודע, בהתלהבות, אנחנו מתלהבים פה, פשוט יופי של שער גדול, הולך, נותן נשיקה לאבא. ואז הגיע אפילו זמן לשער נוסף, כי הייתה כאן נגיעת יד, אז עוד פנדל, כולם רוצים ללכת לבעוט, אבי לוזון אומר, יד ברורה חבר'ה, איך אתה לא רואה? אז הוא רע, יאלי שבו, אל הרשת, 3-0 למכבי פתח תקווה, 10 משחקים, 10 ניצחונות, והיא צריכה להשלים אחד באמצע השבוע.